סוף העולם שמאלה, סרטו האיקוני של אבי נשר שעלה לאקרנים לפני 20 שנה, מגיע לבמה. התיאטרון הארצי של סמי לוי ותיאטרון חיפה חברו יחד להפקה מוזיקלית, קיבלנו את הצעה לחדר החזרות. סוף העולם שמאלה, המחזמר. בואו נראה. וגם הלילה הזה, הגשוח השבור, התגבש לי אותו פרק בסיפור, שכל הנקודות יתחברו בסוף לגב. ניגשות לגלם דמויות של שחקניות בסרט שכמעט לפני 20 שנה היה מאוד מאוד מדובר, הפך להצלחה מטורפת. כמה זה מלחיץ יותר כשמדובר בעימוד לבמה של יצירה שכבר מוכרת? אני חושבת שכאילו זה בסדר אם יהיה השוואות, אבל זה יהיה שונה ומעניין, והשוואות תמיד יש. אבל זה לא בקטר של תחרות, אני לא מסתכלת על זה ככה. קיבלתי זכות לגלם את הדמות הנפלאה הזאת, ואני עובדת איתה ועליה כמו שצריך כדי להנגיש אותה אלייך, לצופה. זה מלחיץ יותר שכבר עשו את זה בקולנוע, מפחד מההשוואות, איך עובדים על זה? אתה רואה את הסרט, בורח ממנו? אני לא בורח מהסרט אבל אני לא רואה אותו, אם לא הייתי רואה אותו בכלל בזמנו הייתי מסתכל. אני אישית עובדת מאוד מהסרט. באמת? בטח, הלוך חזור ואין מה לעשות, אני מאוד ניזונה ממה שלירז מביאה שם ואני מביאה גם את שני בתוך זה. בסוף זה שילוב של שתיהן, כן? יאללה, נשמעת מופתעת. לא, אני, היה לי קשה לצפות בסרט שוב פעם, כי אמרתי כזה, אני אעשה בדיוק את מה שנטה גרתי עשתה, היא כל כך טובה, איך אפשר לא להגיד בדיוק את אותו משפט, אותו דבר. אז עדיף שאני לא אצפה בזה, אני אזכר במה, בכלליות של הסרט, ובמה שאני זוכרת מפעם, ואני אלך לדרך שלי. לקחת סרט של אבי נשר, סרט האיקוני מלפני 20 שנה, ולהפוך אותו למחזמר. מה עבר לך בראש? חשבתי לעצמי, איך אני אעשה את זה? באמת, איזה אתגר מטורף הציבו בפניי כאן, ואני כאילו ראיתי את הסרט, וזה סרט באמת שהוא לפני 20 שנה, ואמרתי, וואו, יש פה סיפורים שהם אפילו רלוונטיים להיום. התחלתי לחשוב, מה זה אומר בעצם עלינו כחברה? מה, לא התפתחנו, נשארנו, ומסתבר שההיסטוריה חוזרת על עצמה בלופ. כמה את חושבת שהתכנים שעלו שם באמת רלוונטיים לישראל 2023? לצערי הם עדיין רלוונטיים, אמנם אולי פחות, כי יש לנו יותר מודעות ואנחנו יותר נלחמים על זכויות. אני אישית גדלתי בפתח תקווה ואני גדלתי ככה, זאת אומרת שכולם הגיעו בעלייה. ההודים, הרוסים, התימנים, הטריפוליטאים. אבל זה עדיין קיים בחברה הישראלית, לצערי, אמנם לא באותה מידה. אבל יש מה שיפה בסיפור הזה, שאנחנו כן מקבלים את הזרים, ואנחנו כן הופכים להיות משפחה אחת, אז אני חושבת שזה המסר היפה בסרט הזה. לחזור אחורה היום, זה הרבה יותר פוקח את העיניים ומספר את הסיפור של מה שקורה היום, מאשר מה שקורה היום. כי מה שקורה היום זה ריקושט מאוד חזק של אז. אז אני חושב שההפקה הזאת היא בתזמון מושלם, ולכן לעניות דעתי היא מאוד תצליח. זה תמיד דבר רלוונטי, זה תמיד דבר שהוא מדובר גם היום, בכל יום. אז כאן השונות הזאת יוצאת החוצה. כן, לגשר, זה בזה הסרט מתעסק, באיך אנחנו מוצאים אחד את השני, את האנשים שאנחנו.